מה מדליק? לא הבנתי. היום הילד החדש הגיע. הוא נראה קצת מוזר עם הג'ינס הקרוע והג'ל בשיער. את האמת, הוא נראה גם די מכוער. בהתחלה אף אחד לא רצה לשבת לידו. לא נכון, לא ישב לידו. מגניב, מדליק. מה מגניב, מה מדליק? בובי זה הכלב של יוסי. בהפסקה כבר לא יכולנו לחכות. אז ניגשנו ושאלנו פה שאלות. וכשהוא לא ענה, קיבל מכות. ובדיוק כשהצגנו סביבו את המדורה, אז פעמו ואמרו לנו. שנכון שיש לו פרצוף דורש, אבל זאת לא סיבה לעשות אותו על האש. מגניב, מדליק. הוא בא עליי. וואלה, אתה מפגר אתה. מגניב, מדליק עם כולם, אתה לא יודע לעשות. מגניב, מדליק, זה הכל למה אני מרוקאי. המורה לקחה אותנו לשיחה וכולנו עמדנו במבוכה.